הלו. שלום, כן, הגעתי לצדיק. ככה אומרים. תקשיב, אני צריכה שבאמת תעשה מעשה צדיקות איתי. נו, אני, כל פעם שאני עוברת ברחוב, יש לי חשמל סטטי בגוף. נו. והלכתי לרופא כמה פעמים, עשיתי MRI, עשיתי כל מיני בדיקות. אמרו לי שזה קשור לדברים שיש לי בבית, לשקעים, למנורות, למכשירי חשמל, לא יודעת, לטלפון שאני נמצאת, אולי יש לי קרינה בגוף, לא יודעת, אמרו לי דברים כאלה. מי אני אמר צריכה לך את הדברים שתבדוק לי, האלה? הרופא. זה שטויות. שמה יש אתה לזה? חושב? הוא הסתלבט מה? עליו. מה זה יש לך אז אתה, זרמים? תסבירי לי רגע, אני לא מבין, מה זה? לא יודעת, פתאום, אה? אתה תצחק, אתה תחשוב שאני מטרילה אותך, אבל פתאום נגיד אני מרגישה שאני, יש לי חשמל סטטי, אתה מכיר את זה שאישה יוצאת ממספרה ויש לה חשמל סטטי בשיער? אז כזה. עומד לך שיער? כן. לא, נו, מה, תסתלבטת עליי, נכון? מה אל זה? תגידי לי, את מסתלבטת עליי. אני לא מסתלבטת עליך. אני לא מאמין לך. באמת, אתה מוזמן לבוא לראות את זה. תקשיבי רגע, עם איזה מצעים את משתמשת? מצעים? סינתטיים? כן. למה, אתה רוצה לבוא לישון איתי? לא, אני שואל, כי אם את משתמשת במצעים סינתטיים, אז את אומרת אה, מסתלבטת עליי? האמת שכן. נו. אבל תקשיב, אתה מאוד נחמד. כן, גם את. כן, אני רוצה שנצא לדייט. רוצה שנצא לדייט. וואו, איזה מהירות, מה זה? שאני לא אין לי אחשמר בעיה. אותך. אה? שאני לא אחשמר אותך. אני כבר מתחשמלת ממך. מה את אומרת? כן, אתה מחשמל אותי מאוד, כן. כן. ואיך, לא הבנתי, איך זה עובד שאת מתקשרת ככה לבעלי מקצוע ואת מזמינה אותם לדייט? רגע, אתה מקוטע, מה? איך זה עובד שאת מתקשרת לבעלי מקצוע ומזמינה אותם לדייט? תשמע, לי כן. אמרו, מאז אני קטנה, ש... שכן, שדברים לא נופלים מהשמיים, אני צריכה לגרום להם לקרות, אז אני מתקשרת, אתה יודע. אני מתקשרת, אבל בעיקר לצדיקים, ואין הרבה צדיקים במדינת ישראל. אתה בין הבודדים הצדיקים. מעניין מה שאת אומרת. אז עכשיו בואי נעבור לשיחה רצינית, כאילו, למה התקשרת? אני רצינית? אתה חושב שאני צוחקת? לא, צחקתי על החשמל סטטי, אבל על זה אני לא צוחקת, אני רצינית.